בבוקר, הכניסה ליישוב פצאל שבבקעת הירדן. חייל צה"ל בחופשה מכה שוב ושוב בכת הרובה שלו חבורה של פועלים פלסטינים. התמונות הקשות האלה שאנו חושפים כאן בפעם הראשונה עמדו במרכזו של משפט שהתנהל נגד מיכאל גרשקוביץ. הסרט וידאו הימם אותו. הוא לא האמין שזה הוא. הוא ישב וראה את הסרט ובכה. זה קרה בבוקר של 16 באפריל 2009, כאשר האירוע כולו מתועד במצלמות האבטחה מתחילתו ועד סופו. הפועלים המתינו למעסיקים שלהם סמוך לכביש הבקעה, אז מגיע אליהם הרכב ובו יושב גרשקוביץ, שהיה חייל בחופשה מחטיבת כפיר הלוחמת בשטחים. גרשקוביץ ניגש אל תא המטען ומוציא ממנו את רובה ה-M16 האישי שלו. אז הוא קורא לאחד הפועלים, צועק עליו, ובלי כל סיבה מתחיל להכות אותו שוב ושוב ברובה. הוא מכה את הפועל בבטנו ודוחף אותו אל תוך המכונית. פשוט תפס אותם והתעלל בהם, היכה אותו, בעט בו, שבר לו את 8 שיניים בקנה של הרובה, הכניס אותו לאוטו, היכה אותו בתוך האוטו, הוציא אותו מהאוטו, היכה אותו בתוך האוטו. התקיפה הברוטלית נמשכת. גרשקוביץ מוציא את הפועל מן הרכב וחובט בו בבטנו, ואחר כך בראשו ובפניו בכת הרובה. בלי רחמים הוא בועט בפועל בחוזקה שוב ושוב בכל חלקי גופו, עד שהוא נופל. חבריו העמומים של הפועל מנסים להרגיע את התוקף, אבל אז ניגש הנאשם אל פועל נוסף, מכה אותו בפניו בעוצמה ברובה, ולאחר מכן מכה באגרופים פועל נוסף. גם כשהפועל הזה מנסה להימלט, גרשקוביץ רודף אחריו ובועט בו. רק בשלב הזה, אחרי 2 דקות של אלימות חסרת מעצורים, שבהן תקף 3 בני אדם, ניגש אל גרשקוביץ החבר שהגיע עמו ברכב ומרגיע אותו. גרשקוביץ חוזר אל הרכב לא לפני שהוא משליך לעבר הפועלים כלי עבודה, והשניים נמלטים מהמקום. לאחר כמה חודשים הוגש נגד גרשקוביץ כתב אישום בגין חבלה ופציעה בנסיבות מחמירות. במהלך המשפט הוא טען כי אירועים קשים בצבא הם שגרמו לו להתפרצות האלימה. הם נקלעו למספר מערבים קשים בגדה, שהשאירו עליהם רושם קשה מאוד. שהוא ראה אותם, הפלשבקים, כמו שאנחנו קוראים לזה, לצערי חזרו. זאת הלילות שאתה רואה בסרט התפוז המכני. לא פחות ולא יותר, אין פה מה לדבר יותר מזה. למרות התמונות האלה, ואף שקבעה כי מדובר במעשה המעורר שאט נפש וסלידה קשה, ואף דוקר את העין ואת הלב, גזרה השופטת חנה מרים לומפ על גרשקוביץ רק 2 חודשי מאסר בפועל ו4 חודשי עבודות שירות. נתבע פיצויים מהעבריין, שיפוי מלא של כל הנזק, לרבות כאב וצער והשפלה, כל מה שעבר עליו. عرفت بالحكم تبعهم شهرين شو ولا شيء بضحك عليهم اصلا بالحكم. בית המשפט איזן בעונש לא קל בין הפגיעה שלו, והוא יישא אותה לכל אורך חייו, לבין העובדה שהאיש הזה לפני זה אדם ללא עבר פלילי, ללא מוטיבים אלימים. בעקבות גזר הדין המקל שניתן לפני שבועיים, העביר מחוז ש"י של המשטרה את התיק לפרקליטות, שם יבחנו את התיק ויחליטו אם לערער על העונש. נצא להפסקה אחרונה, ואחריה הטעות הגורלית רגע אחרי הלידה. איך הוחלפו תינוק ממוצא אתיופי ותינוק אריתראי בבית החולים בילינסון? שהוא בשחור ולבן בחדר, אז אתה אומר, אז זה לזה וזה לזה. ושפה של שוק, המורה שפתחה דוכן מפתיע בשוק ומלמדת את הסוחרים לדבר עברית משופרת. טייקווי, אנשים לא באים ואומרים לך, אפשר את זה, כך ולך אחד? כך ולך, כך ולך. כבר חוזרים. Cause this is Africa. בשביל שוט טוב אני מוכן לעשות הכל. This time for Africa. say שלום. שלום. סרטי הטבע של מוטי קירשנבאום, הערב אחרי החדשות. אם חן יותר מתאימה לו ממני, אני מפרגנת. לפיד היא בן אדם מדהים, גבר שיזכה באיים הכי מאושר בעולם. אבל עוד